מצוות ספירת העומר זה מצוות עשה שהזמן גרמה, ולכן נשים לגבי המצווה הזאת הן פטורות, כמו שהגמרא כותבת בקידושין, כל מצוות עשה שהזמן גרמה, הנשים חייבים ונשים פטורות. למה נשים פטורות? כי הדבר הזה יכול להלחיץ אותה. אם אתה תכניס את האישה לקוביה של זמן, הדבר הזה מלחיץ אותם, ולכן כל מצוות עשה שהזמן, שהן תלויות בזמן, נשים פטורות. ונחלקו השולחן ערוך והרמה, האם בכל זאת, גם אם אנשים ירצו לעשות המצווה הזאת, האם הן יכולות לברך, או שהן לא יכולות לברך. המקור של המחלוקת הזה זה בהלכות שופר. כותב השולחן ערוך, אף על פי שנשים פטורות, הן פטורות משופר, הן יכולות לתקוע. וכן, אחר שיצא כבר יכול לתקוע להוציאם, אבל אין מברכות, ככה כותב השולחן ערוך, ולא יברכו להם. שולחן ערוך כותב שאישה שפטורה ממצוות עשה שהזמן גרמה ורוצה לבצע אותו, אין בעיה, תבצעי, אל תברכי. לעומת זאת, הרי מה כותב? והמנהג שאנשים מברכות על מצוות עשה שהזמן גרמה, על כן גם כאן תברכנה לעצמם. אז מה יוצא לכאורה? שעל מצוות ספירת העומר יוצא שהרמ"א כותב לכאורה שהיא יכולה לברך, אם היא רוצה לברך תברך, אבל במשנה ברורה הביא שדווקא במצוות ספירת העומר גם לדעת הרמ"א נשים לא תברכנה. למה? כי זה מצווה שהיא ארוכה, זה 50 יום, בטח יתפספס איזה יום, או שהיא תטעה באיזה יום, ויש, הוא כותב שם גם שגם יש נשים שהן גם לא מתפללות ערבית, או שגם לא יודעות לכוון, וכל מיני עניינים כאלה, יתפספס ממילא איזה יום, אז לא כדאי שיברכו, אז גם הוא מסכים שלא יברכו, מביא את זה במשנה ברורה, בסימן תף פייטט, סעיף ג', הוא כותב, על כל פנים לא יברכו, דעה בוודאי יטעו ביום אחד, וגם על פי רוב אינם יודעים, ופירוש המילות, אבל למרות זאת, יש ספר אורחות רבנו, שם מובא, שהסטייפלר בבית שלו, אנשים היו סופרות בברכה, היו עושות תזכורות והיו סופרות בברכה, ככה זה היה המנהג שלהם, אבל על כל פנים, ככה כותב המשנה ברורה, שלמרות שבדרך כלל הרמ"א כותב על מצוות עשה שהזמן גרמה שנשים יכולות לברך, אז פה בספירת העומר שלא יברכו, שמא ישכחו, אבל שימו לב, יש פה עוד ממד נוסף, בכלל, על פי הסוד, נשים לא תספורנה כלל ספירת העומר גם בלי ברכה. ככה הוא כותב בהלכות יוסף. נשים פטורות ממצוות ספירת העומר, הועיל ויש לה זמן קבוע. וכל מצוות עשה שהזמן גרמה, נשים פטורות. ואם רצו לספור בלי ברכה, רשאיות, אין שום בעיה. אבל אינם רשאיות לברך, כי זה ברכה לבטלה. כמו שכותב השולחן ערוך, שימו לב, וככה הוא מסיים, ומביא את זה גם הבן איש חי. ועל פי הסוד, טוב שאנשים לא תספורנה בכלל ספירת העומר. בלי ברכה כמובן, אבל לא תספורנה בכלל, לא עם ברכה ולא בלי ברכה, לא תספורנה בספירת העומר, גם בלי ברכה, כי יש פה עניין על פי הסוד. זאת אומרת שבבסיס נשים פטורות מספירת העומר, ירצו לספור, יכולות לספור, יספרו בלי ברכה, ואם אנחנו לוקחים את העניין הזה על פי הסוד, אז רצוי גם שלא יספרו, וכמובן שגם לא יברכו.